שלום כולם, כאן בועז פיילר, אסטרולוג התפתחותי. אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין השישי ל-13 במאי 2017. בואו נתחיל בזה שכל השבוע יש לנו עדיין את ההשפעה הזאת של מרקורי, שבדיוק חוזר למהלך סדיר קדימה. התחיל איזשהו לתפוס קצת מהירות, הוא עדיין מאוד מאוד איטי, והוא נמצא בצמידות לאורנוס. הוא עושה את כל הסיבוב פרסה הזה בצמידות לאורנוס. מה זה אומר בדיוק? תסתכלו על הוידאו הקודם, אני לא רוצה לבזבז על זה יותר מדי זמן, אבל הרבה פחות סבלנות וחשיבה יוצאת דופן ואחרת, בקטנה ככה אם אנחנו רוצים לדבר על זה, וזה יהיה איתנו כל השבוע. השבוע הזה מדבר על יציאה קדימה, על מהלך קדימה, על הבשלה ועל לידה של דברים שאנחנו חייבים ללדת כבר הרבה מאוד זמן. יש פה את התסכול שלפני, את הדחיפה קדימה ואת ההתחלה, את הניצנים של הבריאה בשטח. בואו נדבר אסטרולוגית רגע. מי שבא לעזרתנו השבוע הזה, זה משולש יפהפה בין מרס, כוכב האנרגיה, כוכב היוזמה, כוכב העשייה, ליופיטר, המיטיב הגדול. הוא מאפשר לנו הרבה התלהבות, הוא מאפשר לנו הרבה אנרגיה, הוא מאפשר לנו להיסחף קדימה. לעשות את זה עם כל הלב, לעשות את זה עם מה שנקרא כוח במותניים, ובאמת לקחת דברים קדימה וללדת אותם אל תוך המציאות שלנו. המשולש הזה מספק לנו את האופטימיות הדרושה כדי להאמין שהמאמצים שלנו הם נם לחינם, וגם את הכוח להשקיע את המאמצים האלו. אבל אותו מרס גם נמצא במרובע לאורך השבוע הזה עם נפטון, שזה מרובע. שלום ג'ורג'י, אני שומע אותך ככה ברקע קוראת לי. מאיפה? אני לא יודע. המרובע הזה בין נפטון למרס הוא הרבה פחות נחמד. זה זמן שבו אנחנו יכולים לחוות משברים של כוח, אובדן של כוח, אובדן של אמונה, רגעים שבהם הכוח האישי שלנו, הכוח הפיזי שלנו, נכנע אל מול משהו שהוא גדול וחזק ולא צפוי, ולפעמים מאוד מאוד מאכזב או אפילו מדחדך. האספקט המרובע הזה בין מרס לבין נפטון הוא זמן שבו הרבה פעמים אנחנו נראה משברי אמונה, ואנחנו נראה מקומות של אובדן של כוח שיכולים להוביל אותנו לדיכאון. ולכן צריך להיזהר ולהמשיך ללכת לכיוון של המשולש החיובי, להאמין שהמאמצים שלנו, עם כל המשברים, עם כל התקלות בדרך, עם כל הטעויות, זה חלק מהעשייה פה בעולם הזה. העולם הזה הוא לא מושלם, הוא מלוכלך, הוא מבולגן, ואנחנו צריכים להרשות לעצמנו לעשות טעויות, ולא רק להרשות לעצמנו לעשות טעויות, לדעת שיהיו טעויות לאורך הדרך, לדעת שיהיו משברים, לדעת שיהיה מקומות שבהם אנחנו נרגיש חסרי כוח, עובדי עצות, שזה יגיע לנו עד לפה. וזה בסדר. זאת הדרך היחידה שניתן להשלים משהו בעולם הזה. ורק אחרי שזה עובר, להמשיך, לקום אחרי שנפלנו ולהמשיך את הדרך שלנו למעלה. כשאנחנו רואים את המרובע הזה בשמיים, יש למשל הרבה יותר מקרים של התאבדויות. אז אנחנו צריכים מאוד מאוד לשים לב. יש את התפילה הזאת שאומרים, אני חושב שהתחילה במועדונים של אלכוהוליק אנונימוס. תן לי את החוכמה, או לא נכון, תן לי את הסבלנות לשנות את מה שאני יכול לשנות, את האפשרות לקבל את מה שאני לא יכול לשנות, ואת החוכמה להבדיל בין שניהם. משהו כזה, זה לא בדיוק מדויק. אבל זה מאוד נכון גם להשבוע. זה מאוד נכון בכלל, מאוד נכון גם להשבוע. אנחנו חייבים להבין שיש דברים שהם לא בידיים שלנו. אנחנו יכולים לעשות רק את מה שאנחנו יכולים לעשות, והשבוע אסור שנוותר לעצמנו. השבוע, עם הקושי, עם הבלגן, עם האתגריות שבעניין, לעשות את זה, לעשות את זה, לעשות את זה, גם אם זה יוצא לא הכי טוב, העיקר שעושים. העיקר שדוחפים קדימה, העיקר שהולכים ויולדים את מה שצריך ללדת ומורידים את זה מהמתח והסטרס שהיה לנו על הגב קודם לכן. השישי לחודש, היום, זמן שבו ירח בבתולה במרובה לשבתאי,
זמן עם הרבה מאוד ביקורת, גם ביקורת עצמית, גם ביקורת חיצונית. להיות נחמדים גם אל עצמכם, גם אל אחרים, לא להיות מבקרים רעים וקשים מדי. השביעי והשמיני, הירח יהיה מרובע לפלוטו, זמן שבו תעצומות הנפש שלנו, הרגש שלנו, יכולים להיות קצת הפכפכים, יכולים להיות דרמטיים מדי, לא להיסחף עם הדרמה, להיות יותר הגיוניים. הכי חשוב להשבוע, יש לנו בנייה אנרגטית עד העשירי 11 בחודש, עשירי 11, בוא נגיד בין העשירי ל-11 בלילה אנחנו חווים ירח מלא באקרב, זה ירח מאוד טרנספורמטיבי, הירח הזה עומד בשישית לפלוטו, השליט של הקרב, וגם השמש נמצאת בשלישית, במשולש לפלוטו, בעשירי לחודש. זה זמן עם המון המון אנרגיה. איזו אנרגיה? אנרגיה טרנספורמטיבית. אנרגיה שמתירה לנו לעשות את השינוי. אנרגיה שקוראת לנו להסתכן. אנרגיה שאומרת, קחו את הצ'אנס. קחו את הצ'אנס ותאמינו שמה שיהיה בעתיד טוב יותר ממה שהיה בעבר. תעשו את מה שנקרא ה-leap of faith הזה, את קפיצת הדרך, מתוך אמונה. אפילו אם כרגע התנאים החיצוניים הם לא בדיוק כפי שרציתם. תתקדמו. אז יש לנו באמת הרבה מאוד אפשרות לעשות טרנספורמציה אישית פה בשבוע הזה. ואין ספק שהשמש במשולש לפלוטו נותנת לנו את התחושה שיש בנו את העוצמה האישית לעמוד בפרץ. לעמוד אל מול האתגרים של החיים שלנו. אנחנו יכולים לעשות זה, אנחנו יכולים מה שנקרא to step up to the challenge. אבל זה שזה בשישית לפלוטו גם מעניק לזה עוד עוצמות רגשיות, לטוב ולרע, וגם מדגיש לנו שהשינוי הזה לא יכול לעשות לבד. הוא צריך לעשות, בגלל שזו זווית של שישית, שהיא זווית ונוסיאנית, הוא צריך לעשות יחד עם אנשים אחרים שאנחנו איתם במערכת יחסים קרובה בחיים שלנו. כלומר, הקבוצה, האנשים שקרובים אלינו יכולים לסייע לנו לעשות את השינוי הנדרש השבוע הזה. אבל אם אנחנו נדבר על הצדדים הפחות חיוביים של ירח מלא בעקרב, זה זמן שבו זה הכל או כלום. זמן שבו אנחנו לא יכולים לשים את הגז על 50%, זה 0 או 100. זמן שבו הדרמה יכולה להיות מאוד גדולה, הרגשנות יכולה להיות מאוד גדולה, וגם העצבים, וגם המיניות. כלומר, הכל צריך להיות חוויה, כל החוויות שלנו צריכות להיות חוויות מאוד אינטנסיביות. קשה לנו להסתפק במועט בזמן הזה, וצריך באמת לשים לב לזה, ולא לקחת את זה לכיוונים פחות חיוביים. ב-12 בלילה, הירח יהיה מול מרס, זמן להימנע מריבים, מקונפליקטים, זמן לשים לב במיוחד לא להיקלע למצבים אלימים. וזהו, פחות או יותר, זה מה שהיה לי להגיד לשבוע הזה. אני מאחל שלכולנו יהיה שבוע מאוד מאוד מוצלח. המסר להשבוע, למרות שהעולם הזה לא מושלם, אנחנו צריכים להתקדם בו קדימה, אנחנו עושים את זה לאט, אנחנו עושים את זה בזהירות, אבל אנחנו עושים את זה. אנחנו עושים את זה, ומעצם המאבק אנחנו יוצאים מנצחים. אנחנו לא עושים את זה בדרמה, אנחנו לא עושים את זה בכעס, אנחנו לא דוחפים חזק מדי קדימה ומתאכזבים שהעולם לא נענה לכך, אבל הכיוון ברור ואנחנו לא מוותרים לעצמנו. אז שבוע מוצלח לכולנו ותודה שהקשבתם, וכמובן לשאלות, ולקורסים, ולשיעורים, ולייעוצים. אני תמיד כאן, בועז פיילר, להתראות.